הייתי רוצה להביא לכם מעשה שיש בו מוסר השכל מאוד מאוד רציני. מעשה שהיה באדם שהיה עני מרוד, והיו לו ילדים, צריך לחתן אותם, וקשיים כלכליים מאוד רציניים. ניגש לרב שהיה אז בחברון הרב הראשי, להתייעץ איתו מה עושים. אמר לו הרב, אני הייתי רב במרוקו לפני שבאתי לארץ, ושם מאוד מעריכים אותי, מאוד מוכרים אותי, אני אכתוב לך מכתב המלצה, ותיסע לשם, ותראה את המכתב שלי, ואנשים יתרמו לך ביד נדיבה ובאהבה גדולה, ואז תבוא לפה עם סכום מכובד, שתוכל לחתן ילדיך בנחת ובשמחה. הודה מאוד לרב, הרב כתב לו מכתב המלצה, והוא נסע כמובן לספרד, גיברלטר, עבר את מצרי גיברלטר, הגיע לטנג'ר, ומשם התחיל לרדת לערי המלוכה של מרוקו. אכן, כפי שהרב אמר לו, כל מקום שהגיע ויראה את המכתב של הרב, כולם העריצו וכיבדו את הרב שם בחברון, וידעו את גדלותו, ואם הוא ממליץ, אז צריכים לתרום ביד נדיבה, ותרמו לו באמת ביד נדיבה ובעין יפה, בכל מקום שהלך. חודש ימים מסתובב בכל ערי המלוכה במרוקו, עד שבסופו של דבר אסף סכום מכובד, בזמנו זה 10,000 דולר, בערך סכום יפה מאוד, יכול לחתן את ילדיו בנחת וישאר לו אפילו יתרה. בחזור, לפני שהוא חוזר שוב פעם לגיברלטר ומגיע לארץ, הוא הגיע ביום שישי לקראת תפילת שוחרית הנצח חמה לאיזה כפר, חיפש איפה להתפלל, בא לבית הכנסת וראה את הציבור כבר מניחים תפילין ומתכוננים לתפילת שוחרית, תפילה בנצח חמה, אז גם הוא הצטרף לתפילה. הלך וישב לא רחוק מכאן שהרב של הקהילה נמצא. אבל הוא ראה דבר פלא, שהרב הזה מתפלל לא באופן רגיל כמו שכולם מתפללים. כשהוא מתפלל, הוא מתפלל כולו בהתלהבות, בבכי, בדמעות, בהתרגשות. ובכלל, כשהרב הגיע ל-18, כולו זהה, כולו אדום, ודמעות, אפשר למלא דליים של דמעות. כל התפילה בכי, בכי, בכי. זה היה פלא גדול בעיניו. טוב, לא אמר כלום. אחר התפילה, ניגש לרב, אמר לו, כבודו, אני יש לי פה מכתב מרב פלוני, ואני יכול לבקש פה שיתנו לי נדבה. בבקשה, התנדב הרב בעצמו, וגם הציבור התנדב ביד נדיבה. לאחר מכן הרב אמר לו, איפה כבודו יהיה בשבת? אמר לו, אני עכשיו הגעתי ואני לא יודע. אמר לו, ברוך הבא לביתי, אתה מוזמן. הודה לו, אמר לו, פת של שחרית, בוא תבוא עכשיו לביתי. בא עם הרב לפת של שחרית, הגיע לבית, הרבנית הייתה שם, הכינה ארוחת בוקר, וכמובן, נטלו ידיים, באו לאכול, אבל הוא רואה את הרב עוד הפעם. כשהוא מברך על נטילת ידיים, זה לא סתם, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, על נטילת ידיים. ברוך אתה השם, בהתרגשות, בהתאמצות, בהתייגעות, ברגש. כשהוא מברך המוציא לחם, אתה מרגיש כאילו הלחם נצח שם מהרצפה. זה היה ברכה, כולה מעומק דליבה. ברכת המזון, עוד הפעם, מה זה דמעות, מה זה התרגשות. אותו אורח, הרב הזה שהגיע מישראל, פנה לרבנית. אמר לה, סליחה, רבנית, הרב, הוא כל הזמן ככה מברך, בוכה, מתרגש וזה. אמר לו, כן, מאז שהתחתנתי איתו, ככה זה עבודת השם שלו. הוא כל הזמן בוכה, מתרגש בתפילה, ומתעצם כל הזמן. אמר לה, תראי, אני לא... אני אגיד לך משהו. לא רוצה להתערב, אבל זה לא בריא. אני קצת מבין בזה. ההתרגשות הזאת והדמעות והבכי וזה, זה מעלה לחץ דם, מעלה קולסטרול, זה יכול לעשות בעיה של סכרת באיזה שלב מסוים. צריך להיות רגוע, בנחת. מה בעיה לברך ברכת המזון בנחת? 18 בנחת, הכל בנחת, מה צריך כל כך הרבה? לבכות ולהתרגש ולהזיע ולהתאדם, בשביל מה? אמר לו, תשמע, תשובה ניתן לך במוצאי שבת. טוב. יום שישי, ערב שבת, בא עם מעטפה סגורה לרבנית, אמר לה, זה סכום שאני אספתי, אם תוכלי לשמור לי את זה בכספת כאן בבית, עד מוצאי שבת, ואז אני אקח את זה וניסע לביתי. אמר לו, בבקשה, בבקשה, בשמחה, לקחה את המעטפה ושמה את זה בכספת לשמור אותה עד מוצאי שבת. מוצאי שבת, עשו הבדלה, לאחר ההבדלה ניגש האורח לרבנית, אמר לה, מכילה רבנית שקבל את המעטפה שלי. אמר לו, איזה מעטפה? אמר לה, מה זה איזה מעטפה? המעטפה שהבאתי ביום שישי ערב שבת. לא היו דברים מעולם. מה זה לא היו דברים מעולם? אני הבאתי מעטפה ביום שישי, הרבנית. עם כל הכסף שאספתי, 10,000 דולר, הסתובבתי בכל מרוקו. ועם זה אני בא לחתן את ילדיי. הבאתי לך את זה ביום שישי. אמרו לה, אדוני, אתה כנראה לא מרגיש טוב.
אתה נדמה לך, אתה חולם אולי, אולי חלמת שהבאת לי, לי לא הבאת שום מעטפה. אמר, עכשיו אני רואה, באתי פה לבית של נוכלים. הרב ככה מתפלל, צדיקות, חסידות, ואת הרבנית, ואתם שודדים, אתם עושקים אותי. התחיל לצעוק ולהתרגז, תפס כיסאות, התחיל לשבור, אני אשבור את הבית הזה, גנבי וזה. עד שהיא ראתה שכבר קצף יוצא לו מהפה, רצה מיד, הביאה את המעטפה, אדוני תירגע, בבקשה, הנה, הנה המעטפה עם הכסף. הוא ראה את המעטפה, נרגע לאט לאט, הנשימות שלו הסתדרו, עד שנרגע ונרגע, אמר לה, למה עשית לי את זה הרבנית? אמרה לו, הבאתי לך תשובה בהמחשה. שאלת אותי, למה הרב בוכה, הוא מתרגש בזמן תפילה? למה הוא מתרגש בברכת המזון? למה הוא מתרגש כשמזכיר שם שמיים? הראיתי לך תשובה. ומה אתה? בגלל פחד של הפסדת כמה כספים של העולם הזה, תראה קצף יוצא לך מהפה, עמדת למות? מה אתה רוצה מהבעל שמתפלל על עניינים רוחניים, על חורבן בית מקדש, על ותחזן העינינו שובך לציון ברחמים, למה הוא מתרגש, למה הוא בוכה? תראה מה קרה לך על כמה עניינים גשמיים, על עניינים רוחניים, על אחת כמה וכמה. לא יודע אם הסיפור הזה היה אמיתי או לא היה אמיתי, אבל המסר הוא ברור. כל אחד שיבחן את עצמו. איך הוא מצטער על הפסד כלכלי, על הפסד ממוני של כמה אגורות, איזה צער יש לו. האם זה אותו צער, אנחנו מצטערים על חורבן בית מקדשנו, שכינתה באפרה. האם אותו צער יש לנו כאשר אנחנו מפסידים שיעור תורה? יש שיעור. הייתי אמור להגיע לשיעור. ומה זה, היה סיטואציה מסוימת שהפסדתי ולא באתי לשיעור. תבחן את עצמך. יש לך צער שהפסדת את השיעור? אתה אומר, מה קרה? הפסדתי אתמול, מחר יהיה שיעור. כך אתה אומר שאתה מפסיד 100 שקל? אתה אומר, חבל? שאתה מקבל דוח לשלם 700 שקל על הטלפון בנהיגה. הרי אתה לא ישן בלילה בגלל הדוח הזה. או מצלמה צילמה אותך ואתה ראית פלש כשנסעת. אתה לא ישן, לא חבל 1,000 שקל, לא יודע מה. כשאתה מפסיד שיעור תורה לא הפסדת 1,000 שקל. הפסדת נצח. צריך להצטער אותו דבר. כמו בגשמיות לפחות. כך בעניינים רוחניים. ואם תצטער, זה מעלה בפני עצמה. לפעמים יש אילוצים, צריך להפסיד שיעור תורה, אבל לפחות תצטער. ותצטער כאילו הפסדת משהו גשמי, לפחות, אם לא יותר. זה חלק מהעניין, שנדע לייקר ולהעריך דברים רוחניים.